היי לכולם, זאת ורד, כיף שאתם פה. היום נצייר אישה בשחור לבן, כשהשפתיים והכובע צבועים באדום. זה ציור ריאליסטי בשלושה צבעים בלבד, בצבעי אקריליק. יש לנו לבן, שחור ואדום, זה הכל. אז מה שאני עושה, יש לי פה משטח בגודל 24x32. ודבר ראשון אני מכסה את הרקע שהוא בצבע שחור נטו, אני לא מערבבת אותו עם שום דבר. וממלא את כל הרקע בשחור, זה הכי פשוט. יש לי פה מכחול רחב, מלבני רחב. אחרי זה עוברת לתווי הפנים, ופה אני משתמשת במכחול קטן יותר, עגול. את השחור שלי אני מעט מדללת, שיהיה לי יותר קל לצבוע איתו. השבלונה הזאת, אם אתם מעוניינים לצבוע את אותו דבר בדיוק ולצבוע אחריי, יש לי אותה בחשבון הפטריון שלי, וגם כן את הוידאו המלא שהוא בזמן אמת, הוא לא חתוך והוא גם לא מואץ. אז אם אתם צריכים את הוידאו ולראות ממש איך ציירתי את זה, את כל השלבים ממש, אז כמו שאמרתי זה נמצא בחשבון הפטריון שלי, יש לכם את הלינק למטה. מה שאני עושה עכשיו, אני מתחילה עם הפנים. יש לי את אותו מכחול עגול, וכמו שאמרתי, יש לי רק לבן ושחור, זה הכל. אני משחקת עם הצבע. במקומות הקיים יותר יש לי פחות לבן ויותר שחור, ובמקומות הבהירים יותר יש לי יותר לבן ופחות שחור. אתם יכולים לעשות את זה גם על דף נפרד, לערבב את הצבעים ואז לראות מה הגוון שאתם רוצים להגיע אליו. תערבבו לכם גוון אחד ואז תמשיכו לצייר. אז ככה אתם יכולים לראות איך ציירתי את זה עכשיו. כשהחלק שהוא מתחת לכובע הוא מקבל צל, הוא יותר כהה, אז שם אני נותנת לה גם צל. השחור הוא לא שחור לגמרי, הוא שחור מעובב עם לבן, זה אפור כהה בסך הכל. אולי לא רואים את זה כל כך טוב בווידאו, אבל זה אפור כהה ולא שחור. כשאני יוצרת מעבר די נעים לעין בין האפור הכהה לאפור היותר בהיר. עכשיו לטשטש, תמיד אני מטשטשת בצבע הרקע שזה הלבן. ככה אני מטשטשת בין הצבעים. אני מציירת אותה קודם כל הכל בשחור לבן, ואז אני צובעת אותה קצת באדום. עכשיו אני עוברת קצת על האף, עד שנהיה מרוצה ממנו, זה חלק די קשה, בין הקשים בציור. שמה לה גם את הצל שהוא מתחת לאף. מי שלא מכיר, אני ורד, יש לי גם חשבון גדול יותר ביוטיוב עם אותו שם, Easy Painting ורד, עם כמה מאות סרטונים. אתם מוזמנים להירשם כמובן, ואני אשמח אם תירשמו לערוץ הזה שהוא כולו בעברית. אשמח אם תשתפו את הסרטונים שלי במידה ואתם אוהבים אותם, זה יעזור לי מאוד לגדול. גם מתחת לסנטר עם קצת יותר שחור, אבל בעצם כל הצבעים שאתם רואים פה בפנים הם כולם מעורבבים, אין שם שחור נטו חוץ אולי מהקטע של הקו של האף, זה הכל. אז פה אני מתחילה קודם עם לבן, מכסה את כל הרקע של הכובע. Thank you.
בגלל הברק של המנורה, אתם לא רואים את זה טוב, אבל זה כמובן כאש שם, זה לא בהיר. מתחת לכובע, הנה עכשיו רואים את זה יותר טוב. עכשיו אני עוברת לשפתיים, השפתיים גם כן, צובעת אותם באפור קודם כל, ואחר כך ממלא אותם, מכסה אותם באדום. אז יש לי את אותו מכחול עגול. האפור שלי הוא טיפה יותר כאם משאר הפנים, זה אותו אפור שבעצם השתמשתי בו לצבע של הצל שנמצא בצד ימין. פה גם כן אני משחקת קצת עם האפורים, קצת יותר בהיר. ממשיכה עם שחור נטו, פה גם כן יש לי שחור נטו. אני מסרטטת לה בעצם את השפתיים, את השיניים. אם קשה לכם עם השיניים, תסגרו לה את הפה. פשוט תעשו פה סגור. יש השיניים צבע לבן מלוכלך, הוא גם כן עם מעט מעט שחור בפנים, זה לא לבן נטו. עכשיו אני ממשיכה עם הכובע, אני ממלא אותו בצבע אדום. יש לי פה קצת אדום מדולל כמובן עם קצת מים. מכסה את כל משטח הכובע, זה לא קשה. מוסיפה מעצל בשחור. עוברת גם כן על קווי המתאר. אני רוצה שיבלטו לי יותר טוב. הרקע, שפה המעבר בין הפנים לרקע, אני רוצה שיהיה גרפי ונקי. עכשיו אני ממשיכה לשפתיים, השפתיים כמובן יבשות כבר, ואני מכסה אותם בצבע אדום. האדום שלי הוא לא אדום מכסה לגמרי, הוא חצי שקוף, לכן גם אני יכולה לעשות את זה. מכסה את השפתיים, אני רואה את כל הצללים שמתחת בעצם, שכבר צבעתי לפני כן. ממשיכה עם קצת שחור, מקעה את זה, גם מתחת לשפה התחתונה. זה לא שחור, זה אפור כהה. אחרי שהכל התייבש, לוקחת צבע לבן. פה זה לבן נטו לגמרי, מוסיפה קצת נקודות של אור. אם שמתם יותר מדי לבן, אתם יכולים כמובן תמיד לתקן את זה עם קצת אדום. קצת השיניים שלא יהיו לי לבנות מדי, כי כמו שאמרתי הם לא לבן נטו, ואת הקצה שלהם ממש את הקצה עם לבן. זהו, הנה הציור שלי מוכן. אני מסתכלת עליו, חושבת מה אפשר לתקן עוד, מוסיפה קצת לבן לכובע, קצת בהירות, לא הרבה, מתקנת את קו המתאר של הפנים קצת מתחת לכובע. וזה הציור שלי מוכן, מסתכלת עליו, מרוצה עד השמיים, חותם את השם, נהנית להסתכל עליו. תודה רבה שהייתם פה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תירשמו לערוץ ותשתפו את הסרטונים שלי. זה ממש יעזור לי לגדול. תודה לכם, ביי ביי.